שלום לכולם, כאן איתמר לא ניעד מן רולינג. היום אני הולך להראות לכם איך להוריד את המשחק סנייפר 2. אז בואו נראה את האינטרו שלנו ונתחיל. תודה רבה שחזרתם אלינו. כמו שאמרתי, היום אני הולך להראות לכם איך להוריד סנייפר 2. אוקיי, דבר ראשון שתצטרכו זה ה-uTorrent. אתם נכנסים לקישור הזה, אני מזכיר, אני אתן לכם את כל הכישורים של כל הדברים שאני אצטרך להוריד, אני אתן בתיאור של הסרטון. פשוט תסתכלו מתחת לריבוע הזה של הסרטון ותראו את כל הכישורים. תלחצו על הצגו עוד ותראו את כל הכישורים. אוקיי, אז אתם נכנסים לקישור הזה ולוחצים free download. אתם מורידים ומתקינים וזהו. אחרי שהורדתם את זה אתם תצטרכו Demon Tools, אתם נכנסים לקישור הזה ולוחצים הורד עכשיו. אני מזכיר, אני אתן את כל הכישורים בתיאור של הסרטון. אוקיי, מורידים ומתקינים, זה יראה לכם ככה על שולחן העבודה, ה-uTorrent וה-Demon Tools. אוקיי, אחרי שהורדתם והתקנתם את שתי הדברים האלה, אתם יכולים להוריד סנייפר 2. אתם נכנסים לקישור הזה ולוחצים Get this torrent. אני לא רוצה עכשיו ללחוץ עליו כי זה יתקע לי קצת הסרטון, אז אני מעדיף שלא. פשוט לוחצים על זה, מסמנים את ה-uTorrent ומתחילים להוריד. יהיה לכם כזה, יפתח לכם חלון, אתם בוחרים איזה כונן לשמור את זה ולוחצים אשר, זה יתחיל להוריד לכם. לזה כבר הסתיים, הנה אתם רואים פה. אני מוריד, דרך אגב, אני מוריד Counter-Strike Source, אני רוצה להעלות בעתיד סרטון איך להוריד אותו. אז אני מוריד אותו עכשיו כדי לבדוק אם הוא יעבוד. קיצר, אז בואו נחזור לסנייפר 2 שלנו, אתם מחכים שזה יסתיים. דרך אגב, יש לי סרטון ביוטיוב שמסביר איך להאיץ את ה-uTorrent, שזה יוריד יותר מהר. תסתכלו בזה בתיאור של הסרטון, אבל אני מזהיר שזה רק לגרסה של uTorrent של 3.2. לא 3.3, לא 3.2.3 או לא 3.3 או לא 3.4, 3.2. זה לא יעבוד לכם על גרסאות אחרות. אז אוקיי, מחכים שזה יסיים. אחרי שזה סיים, אתם נכנסים ל-Demon Tools ולוחצים על הפלוס הקטן משמאל למטה ובוחרים את התיקייה איפה שהורדתם. הנה את הקובץ של ה-FLT SGW2, שזה FLT Sniper Ghost Warrior 2. מסמנים את זה ולוחצים Open, ואז יפתח לכם החלון הזה פה. אני כבר עשיתי את זה, אז הכל פתוח לי, אבל יפתח לכם החלון, התמונה הזאת פה. אתם לוחצים על המקש ימיני פעם אחת, שזה יסמן את זה, ולוחצים על הפליי, וזה יזייף לנו עכשיו את הדיסק. מחכים כמה שניות. אם לא נפתח לכם חלון הפעלה אוטומטית, אז מה שאתם עושים, נכנסים למחשב ורואים את הסמל, הנה נפתח לחלון הפעלה אוטומטית. אבל בכל זאת, אם הוא לא נפתח לכם, אז תיכנסו למחשב ואז מקש ימיני על הדיסק, על הכונן דיסק שזייפנו, מקש ימיני ופתיחת הפעלה אוטומטית, ויפתח לכם החלון הפעלה אוטומטית. עכשיו מה שאתם עושים, לוחצים על ה-setup.exe, סליחה על זה, לוחצים על ה-setup.exe ובעצם מתחילים להתקין את זה כמו כל משחק אחר. מאשרים את כל הדברים שקופצים לכם, בוחרים שפה, נעשה English, הכי קל והכי ברור, כי אין עברית. אוקיי, לוחצים Next, איפה אתם רוצים לשמור את זה, את המשחק, Next, תעשו שזה יעשה קיצור דרך. אני מזכיר שזה יעשה קיצור דרך, אני אסביר לכם גם אחרי זה למה. אתם עושים Next ו-Install. אני כבר התקנתי את המשחק, אז אני לא רוצה להתקין את זה עוד פעם. קיצר, תלחצו Install וזה יתחיל להתקין לכם. אוקיי, אחרי שזה יתקין לכם, מה שנשאר לכם זה להכניס את הקרק. אז מה שעושים, אתם נכנסים דרך הקיצור דרך שזה עשה לכם. אתם בעיקרון צריכים להיכנס לאיפה שזה יתקין לכם את המשחק. אם יש לכם קיצור דרך, אתם פשוט לוחצים עליו במקש ימיני ופתח מיקום קובץ. אבל אם אין לכם פה פתח מיקום קובץ, אז אתם נכנסים למאפיינים
ופתח מיקום קובץ. אוקיי, אם אין לכם את הקיצור דרך, אתם פשוט נכנסים לאיפה שהתקנתם, בלי הקיצור דרך. אצלי זה יהיה קונן F. ואיפה זה? הנה. פה. אחרי זה אתם נכנסים לתיקייה בין 32. ושומרים את זה בינתיים, אל תצאו מהתיקייה הזאת בינתיים, תשמרו אותה פתוחה. אחרי זה אתם נכנסים למחשב. ומקש ימיני על הכונן שזייפנו. עושים פתח. ואז Fairlight, על התיקייה Fairlight. ואז נכנסים לתיקייה בין 32. ומעתיקים את שתי הקבצים האלה. עושים העתק. ומדביקים אותם בתיקייה של המשחק, בין 32. עושים מדבק. מחכים כמה שניות שזה ידביק לכם. ואז יבקש מכם לעשות העתק והחלף. תלחצו העתק והחלף, אני מזכיר. וזהו. עכשיו, אם אתם רוצים שיהיה לכם קיצור דרך על שולחן עבודה, אתם לא יכולים להשתמש בקיצור דרך שמה שההתקנה שלכם מוציאה. אל תשתמשו בזה, הוא לא טוב. תשתמשו עכשיו, במה שאני מסביר לכם עכשיו. אתם רואים את הסנייפר גוסט וורייר 2, תרצו עליו מקש ימיני, צור קיצור דרך, ואז תגזרו את הקיצור דרך, ותדביקו אותו על שולחן העבודה, ותמחקו את הקיצור דרך שההתקנה שלכם הוציאה. זה לא הקיצור דרך שההתקנה שלי הוציאה, אז אני אשמור אותו. אם אתם רוצים, אתם יכולים לשנות לו את השם, למה שאתם רוצים, וזהו. וכדי להפעיל אותו, אתם לוחצים עליו מקש ימיני, ואפל כמנהל. אני לא בטוח אם צריכים לעשות את זה בכל המשחקים, אבל תעשו תמיד האפל כמנהל, כי זה עדיף ככה, וכל השמירות שלכם יהיו על האפל כמנהל. קיצר, תמיד תפעילו על אפל כמנהל, תמיד. אז וזהו, זה סוף המדריך שלי. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, בבקשה לחצור על כפתור הלייק, זה באמת עוזר לי ונותן לי את הכוח להמשיך. אם אתם רוצים להירשם לערוץ שלי, אז תלחצו על הכפתור שמופיע לכם עכשיו על המסך, פשוט תלחצו עליו ותגיעו להרשמה בלחיצת כפתור לערוץ שלי, ותוכלו לראות את כל הסרטונים ואת כל הדברים הנחמדים שאני עושה שם. אז תודה רבה שצפיתם, אני הייתי תמר אלוני אדמין רוני מערוץ ה-Games for You. יאללה, נראה אתכם בסרטון הבא. יאללה ביי.